אלה כולם ונעים להכיר. אני אורתם חלבני ואני מומחית לשפת הסודות, הלוא היא שפת הגוף. אז אם אתם רוצים להתחיל לצלול איתי לעולם מלא בידע, עולם קסום ומופלא, על כל עולם הרגש שלכם, להתחיל להבין מה אתם באמת משדרים דרך הגוף שלכם, איך הגוף שלכם מגיב לכל מיני סיטואציות כאלו ואחרות, מה אתם משדרים לסביבה, מה אנשים חושבים עליכם דרך שפת הגוף שלכם, ומהצד השני כמובן, מה אתם חושבים על אנשים אחרים דרך תנועות הגוף שלהם. כי בסופו של דבר, מהי שפת גוף? היא שפת הרגש. כל האנרגיה שעוברת בנו וכל האינטואיציה שאנחנו מרגישים דרך השלמה ויזואלית של תנועות הגוף שלנו. אז מה אנחנו הולכים ללמוד בקורס? בקורס אנחנו הולכים לקבל את כל הידע המעשיר, את כל הכלים הפרקטיים שתוכלו ללמוד ולנתח שפת הגוף, כמובן גם שלכם וגם של אחרים. אנחנו נעשה את זה על ידי סרטונים, על ידי ניתוח סרטונים, וכמובן על ידי למידה עצמית אישית שלכם על עצמכם. אז תירשמו לקורס ברגע זה, אני כבר מחכה לכם שם. שיהיה לכם המון בהצלחה.